ימלאו ימיה ללדת והנה תומים בבטנה. יצא הראשון אדמוני כולו כהדר את שיער והקראו שמו עשיו. אחרי כן יצא אחיו וידו חסד ועקב ועשיו יקרא שמו יעקב ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. וגדלו הנערים ועשיו יש עוד זה הציד איש שדה ויעקב אשתם יושב אוהלים. ויהב יצחק את עשיו כציד בפיו ורבקה בבית יעקב ויעזד יעקב נזיד ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. ואמר עשיו את יעקב על היתה לי נע מן האדום האדום הזה כי עייף אנוכי, אל כן קרא שמו אדום. ואמר יעקב מכרח היום את בכורת היכלי. ואמר עשיו הנה אנוכי הולך למות ולמה זה לי בכורה. ואמר יעקב ישב יעלי כיום וישב עלו וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים ויאכל וישת ויקום וילך ויבז עשיו את הבכורה. אלה תולדות יצחק בן אברהם. רבותיי, האבות הקדושים, אין לנו מושג, האבות והאימהות, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב, רחל ולאה, בלהה, זלפה, אין תפיסה. וליצחק, רבותיי ורבקה, הם גם כן עקרים וגם הם מתפללים, ובזווית זו והיא בזווית זו, ויעתר לו השם. ויעתר לו השם, אומרים חז"ל, מסכת עבודה זרה. ויעתר לו השם, למה דומה תפילתם של צדיקים לעתר? מה זה עתר? רחת. מה זה רחת? כלשון. מה עתר זה? מהפך את התבואה, מה שלמטה למעלה, או מה שלמעלה למטה. כך תפילתם של צדיקים מהפכת מידת רחמי, אכזריות למידת רחמים. זה לשון הגמרא. צדיקים, רבותיי, יכולים להפוך את הרע לטוב. יש סיפור בזמן הבעל שם טוב הקדוש. היה צריך להיות רעש גדול. רעש, רעידת אדמה. אני רגע מה, זה היו קצת סייסמולוגים, ולא כל כך מוכנים להגיד בדיוק מתי, מה ומי, אבל זה היה בטוח. זה התקרב חזק מאוד. אמר אותו אדמור, אל תדאגו, אני אהפוך את זה. עמד בתפילה, בכה, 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 בכה. אמר להם, אל תפחדו, לא יהיה. במקום זה, מה יהיה? אמר להם, אני הפכתי את זה למשהו אחר. רעש, אמר להם עוד כמה, אני אגיע לפה ערס גדול, ערס זה מיטה, מיטה של עוג מלך הבשן, הביאו לפה, שימו אותה פה על החוף, היא תהיה כמה זמן, ניקחו אותה ולא יהיה כלום. כך היה. פתאום הביאו איזה מיטה, לא מבינים מה זה גודל, של מי זה, של עוג מלך הבשן, הייתה שם, לקחו אותה, לא היה רעש ולא שום דבר. טוטיות, שער, רעש, ערס, פילי פלאות. צדיקים יכולים להפוך מידת אכזריות למידת רחמנות. כמה כוח יש לאדם? שאלה לאן הוא לוקח אותו. שמעתי אתמול, הייתי בדרך לבני ברק, החתונה של בת אחי, שמעתי את הרב עדס, השם ישמור אותו. צדיק יסוד עולם, תמיד חכם עצום. כל התורה בפה שלו. אז הוא הביא ספר החזיונות. ספר החזיונות, מי שמכיר ראה אותו פעם, ספר החזיונות של מרחו. מרחו, תלמידו הגדול של רבנו הארי, שהוא אמר לו, כל מה שבאתי לעולם זה בשביל ללמד אותך תורה. התלמיד הגדול של רבנו הארי. שרבנו הארי אמר, כל מי שאתם שומעים, אל תאמינו לו, החידוש שתסמכו עליו בתורה שלי, זה רבי מרחו, רבי חיים ויטל, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. הוא כותב בספר החזיונות, כשהייתי ילד, זוכר כמה הוא אמר, בן 13, 12, פגש אותי איש רם ונישא, שהיה לרוח הקודש פלא, ואמר לי, דע לך, שאתה יש לך נשמה גדולה, או שאתה תהיה הצדיק הכי גדול בדור, או הרשע הכי גדול בדור. עכשיו תבחר. שמעתם? או שאתה תהיה הצדיק הכי גדול בדור, או הרשע הכי... איזה פחד רבנו אמר. או הרשע הכי גדול בדור. אומר, והיו לי ניסיונות קשים בחיים, ממש מלחמת עולם. והרגשתי שכל מה שאמר זה האיש היה נכון. ולסייעתא דשמיא הצלחתי לנצח במלחמה, והבנתי את הגדולה של הנשמה שלי, כמו שאמר לי רבנו הארי, על גודל נשמתי. רבותיי, מי שמסתכל על יעקב ועשיו חושב, עשיו נולד אהבל, נולד דפוק, ויעקב נולד צדיק. צריכים לדעת שרבנו הארי אומר שנשמתו של עשיו הייתה יותר גדולה משל יעקב אבינו.
רק מה? הוא משך לכיוון אחר. הוא משך את עצמו לכיוון הרע. הוא לא משך לכיוון הטוב. יעקב אשתם יושב אוהלים, אתם חושבים שהוא ככה נולד? הוא נלחם עם עצמו כדי להיות אשתם יושב אוהלים. עשיו גם הלך ללמוד תורה. אבל ויגדלו הנערים ויהי עשיו. עד גיל 13 לא אין לו ברירה, אבל שלח אותו, אבל הוא כבר הגיע לגיל 13, נתן ועיתה. כמו שאנחנו רואים, צערנו, רואים הרבה כאלה. צערנו. למדו בישיבות, פתאום מקבלים קצת כוח של שור, משלנחי הרגל, השור והחמור. בום, נותנים בעיתה, ברוכים. יש לך ניסיון. דע לך בידך לבחור. או להיות הכי צדיק, או להיות הכי רשע. עכשיו אתה תבחר. שרי תבחר ותקרב ושכון חצריך. ואם תבחור טוב, נשבעה בטוב ביתך וקדוש יחליך. זכרו טוב. הניסיונות אוהבים לאדם בכל פינה. צדיק ורשע עם אותם בני אדם. רק זה בחר בטוב, זה בחר ברע. זה בחר להילחם, זה בחר להיכנע. זה בחר ליהנות מרפש שחי ומאוס, להיכנס בתוך המדמנה והמיץ של המיץ של המיץ של בר מינן, וזה בחר ללכת ולהתעלות ולהיות קודש קודשים כלשון הרמב״ם. הרמב״ם אומר אף על פי שהלוויים הם משרתי השם, ביד כל אדם, כך כותב הרמב״ם בתלמוד תורה, בהלכות תלמוד תורה, ביד כל אדם להיות, ללכת וללמוד תורה ולהיות קודש קודשים כמו הלוויים שהם משרתי השם. אתה לומד כל יום תורה, אתה משרת השם. אז תלוי מה באמת האדם בוחר לעצמו.